ערב טוב עם ישראל, אני רוצה להגיד כמה מילים לכמה אנשים קוראים לעצמם חשובים, לשופטי בית משפט העליון, חבורת אנשים מנותקים, מנותקים מהעם, מנותקים מהמצב, מנותקים מהשכול. אנחנו משמחת תורה במינויים, נמצאים פה באזור הצפון, בגבול הצפון, מגינים בגופנו, דתיים, חילונים, ימנים, שמאלנים, לא אכפת לנו מה אנשים, מה אחד מהשני חושב, לא מעניין אותנו רפורמה, לא רפורמה, דתי, לא דתי, מאמין באלוקים, לא מאמין באלוקים. אנחנו במטרה אחת, מיוחדת, מאוחדים ביחד, לנצח את האויב עד הסוף, להביא ניצחון וגאווה לעם ישראל. יש לי משהו אחד להגיד לכם, חבורת מנותקים שכמוכם. אתם לא תצליחו, לא תצליחו, להפריד בינינו. תקעתם לנו סכין בגב, סובבתם אותו, אתם מנותקים, לא תצליחו, לא תנצחו אותנו, לא תפרידו בינינו. אנחנו נמשיך ביחד עד הניצחון, עד הסוף. עם ישראל חי.